אז מה קורה חברים? כאן אני בסרטון חדש, והיום אני עוד פעם עם דוש שלי, והיום אנחנו הולכים לעשות אני אוהבת ליאון. את כל המודים. טוב, כן, אני אוהבת ליאון. טוב, אתה אוהב את ליאון. די, עזוב אותי עם הסרט הזה, שים רדי. היום אנחנו הולכים בקיצור לעשות את ששת המודים. ואם יהיה עוד קצת זמן, אז נעשה אפילו את המודים האלה שלא מביאים. ודירוג. לא רוצה מדורג. מה אכפת לי מה אתה רוצה ומה אתה לא רוצה? די, אני אפסיק את הסרטון בגללך. לא. הנה, גרמתי לך לעשות את הכל האמיתי. טוב, תחכה קצת זמן, אני יודע שזה קצת קשה בלעדיי. אבל הנה, חזרתי. קשה בלי הפרצוף שלך. היי, לא להיות מה? תמוהני. הפרצוף שלך זה הדבר היחיד שגרם לי להפסיק לחשוב על ליאון. יפה באמת. מעניין אותי, מאוד מעניין אותי. למה? טוב, אל תיקח, תחכה לי. עדיין לא? עכשיו תיקח. אני אקח, יאללה. רגע, ימן. טוב לך. יש! יאללה. הכל בגללי. הלוזר הזה לא עזר לי בכלום. ממש. רואים למה זה דוד מעצבן? טוב. תספר להם שאני דוד שלך, הם ידעו איפה אני גר. הוא גר נגיד? הוא גר בבית מאוד ישן. זה נכון, אתה גר בבית ישן. יאללה, מתחילים. דיברתי אליך, ראש במבוק. מה זה? אני בבית שלא נחשב ישן. אני זה בסביבות. אני גר כאן לפחות 5 שנים בבית הזה. הוא גר במוצקין. ואתה גר בנהריה. והוא גר 99. לא, אתה אומר את זה לא נכון. אני יודע, ולמה אני אומרת שאתה גר ב-99? כי אני לא רוצה שהם ידעו איפה אתה גר. טוב, תעיף את הכדור. בבקשה תבואו אליו הביתה. כל כך כיף לי בלעדיו, אני לא רוצה שזה ייגמר. אנחנו הולכים להפסיד את זה. אני רוצה להפסיד את זה, אבל לא איתך. הפסדתי את הסיכוי היחיד שלי איתך. הסיכוי היחיד שלך זה לעצבן. אין לי סיכוי כבר איתך. מה אני אגיד לך? הרסת לי את הלב. אני איתן שם. הוא סתם עשה את האולטי שלו. איך זה שהם עד עכשיו לא מבקיעים גול? איך זה שאתה לא הפגעת עכשיו את הגול הזה? לא, זה לא היה. זה לא אני, זה ראש במבוק. זה היה הבאבל הגרוע. זה היה אביחי המעצבן, תכירו. קוראים לו אוריאל. לא, קוראים ראש במבוק. ממש. קודם כל שימו לייק וסאב ואל תשימו לו. תשימו לי, קוראים לערוץ שלי, אני עצמי, אני הכל קוני מוצרי. כי אתה מוצרי, אתה נוצרי? אל תזרחין, הכל קונים אצלי, אל תזרחין. תעיף את הכדור. לא יפת כזה טוב. לא כבר. אנחנו לא מצליחים, הם באים עלינו 3 ביחד. לארי לא יכול להרים, זה טוב לנו. וואי, איזה מעצבנים הם. חבורה של מה, רק עכשיו גילית את זה?
לא? זה הפחיד אותי. יש! עכשיו גילית שמה. לא, תיקחו את הכדור ותעיפו. ותעופו. עדיין עבר 3 דקות מהמשחק ועדיין לא הפקענו. תביא לי! תביא לי! טוב, הגיע הזמן שקצת יעזרו כאן. עזרה, מה אתה עושה? יאללה, עוד משחק עכשיו. אז אנחנו לא מנצחים. תגיד לי, אתה רוצה לקלע אותי במקלעות? טוב, נעשה עוד אחד. אני אבחר את... הילד הזה פסיכופת, רק שתדעו, אל תעקבו אחריו בשום אופן. אם אתם רוצים עוד ממני, עוד תוכן ועוד מספרים, אז תלכו לשיעור חשבון. מה? אז הערוץ שלי, אז אני זה שאירחתי אותך, אתה אמור גם אני יודע, ואני זה שהורס לך. אז אני לא אזמין אותך יותר לסרטונים. כן, הוא אוהב מאוד לעצבן. אתם מכירים בן אדם כזה רע? לא. אני מכיר אותך, זה מספיק טוב. היי, ואתה חושב... חברים, מי שרואה את הסרטון והגיע עד כה שיחשוב פתילה, יא בטילה. מי שרואה את הסרטון ירשום אוריאל. וואי, איזה שם מכוער. אתה אומר שהשם שלך מכוער? תודה שאתה מודה. זה הסרטון הכי מביך שעשינו בחיים שלנו. אל תגיד לי עד שמצליחים, כי בחיים לא נצליח כל עוד אתה חי. מה אני אגיד לך, מרגש. טוב, יאללה, שמתי את כולנו חיים. יאללה, שים רדי. נראה לי שעכשיו ננצח. חבר'ה, בבקשה תעזרו לנו להיות in the game הבא. 3 סאבים אני מרוצה. באמת תעזרו לי להגיע ל100,000. אקסטרים פוטבול, כדורגל חדש, כל העיר עם מגרש. לא. מה אתה אומר? כן. לא מאמין, איך הוא עושה את זה דרך החקירות? תגיד, אתה נראה לי פרשת תקופה יותר מדי ארוכה. מה? אתה לא יודע שעושים את זה? אני יודע שעושים את זה. ילד מתורגם! הוא כנראה לא מבין את המשחק איזה עצירה, ואנחנו מפסידים כמובן. טוב, בוא נעבור למשהו הבא. לא מוותר עד שאתה לא מוציא את נשמתך. חבר'ה, כולם בתגובות להרוג אותו. נשמתך וחייך זה חרוב. יאללה, תשים רדי, ילד מכוער. היי! רגע, אני בוחר לי דמות. זה מחמאה אצלך, תאמין לי. אני לא מבין. קלים אצלי, אל תזכת. יאללה, שמתי אמבר. תגיד, חבר'ה, אני פונה ללב שלכם. תביאו לי איזה סקין סטארט-אפ חינם. תגיד את זה לברול סטארט. משהו חינם, השם שלי רשום פה למטה על המסך. אבל הוא לא רשום, אני לא ארשם אותו גם. חשבתי שאני מצלם. נראה לך שאתה מצלם, תגיד. רגע, אבל... אז אין לי תמונה שלך. עכשיו אני לא אצטרך לראות אותך יותר. אבל אתה יודע שאתה בא אליי, אבא שלך אמר שאתה תבוא אליי בקרוב, אז זה לא כזה עוזר לך. בחלומות השחורים שלי אולי. מצטער, אכלתי פשוט ג'חנון. ג'חנון? תגיד, ממתי אתה אוהב ג'חנון?
ממתי אתה אוהב לטמטם לי את השכל? ממש. מאז שנולדת, נכון. עבר 10 דקות מהסרטון ועדיין לא הצלחנו לעבור את ה... הם לא בוכים על 10 דקות שנשפך ילדים. אנחנו יודעים שאנחנו גרועים, אבל זה לא בעיה שלכם, זה בעיה שלכם. נו, או שפתחתי לך. אתה פתחת לי? פתחתי לך את החור שתעשה את הגבול. הגבול. פתחתי לך שולחן עם סלטים. אתה עוד בא אליי. תודה להם, מישהו יותר טוב ממך, עשה את הגול. נראה לי הילד עלה לו על הראש. איזה סטרנות ילד. יאללה. גול, סוף סוף. אני שחקתי אותו, שיהיה לכם ברור. סוף סוף הצלחנו את הדבר הזה. הוא אמר לי סתום את הפה, אמא. אמא ואבא שלך, אפשר להגיד את זה? לא. טוב. למה אתה שואל? כי אני אכתוב לך בוואטסאפ, אוקיי? יש! רגע, רואים את זה. רגע. תתפוס יהלומים. לא, עכשיו חיסול. גן עדן לרוצחים? יאללה, בוא ניכנס לברול סטארס. יאללה, שים רדי. אני אשמח לרצוח אותך. אבל אנחנו באותו קבוצה. חמאס. הלו, חמאס. חמאס, תמותו רומים. תפגעו במטרה שלכם. להשמיד את סינואר. ברחוב 99, בבקשה. מה בבקשה? אני דוד שלך, אתה לא אמור להתנהג אליי אחרת. נו, ברור. דודים מציקים אחד לשני, כמו שאתה מציק לי. מה, אני לא מציק לך. אני יודע. רק מציק לך שאני חופר לך בשיחות טלפון. לא, מציק לי שהקיום שלך. זה קשה אצלי. אני לא מאמין שאשכרה הצלחנו אוי, למה אנחנו גרועים? את זה תשאל את עצמך. מה? אני זה שעושה כאן את כל העבודה. איזה עבודה? ללכת לסופר אתה לא יכול. האמת, אני הולך לסופר. להביא חלב או להביא מסטיקים לאבא? להביא מצרכים הביתה. עכשיו אני אשים את הספין השני שלי. הסקין הסיוטים שלי. הסקין השלטים השלדים שלי. תקשיב, לא מתאים לך להיות יוטיובר. אשכרה יעלום, זהב. חברים, אני מכריז על הגרלה. אם אנחנו מגיעים ל10 סאגים, אנחנו מכריזים על הגרלה, והזוכה יקבל מאיתנו מתנה את אביחי, גם ככה אף אחד לא צריך אותה. אגב, אני אצלם לכם, הכל כלול. אם אנחנו מגיעים ל100,000 סאבים, אז אני מראה את עצמי. איזה 100,000? הייתי מוכר אותך בשביל סאב אחד. אם אנחנו עולים ל100,000 סאבים. אני בא אליו ואני מחבק אותו חיבוק אוהב ואהוב. וגם הוא מבקש ממני, הוא אמר לי שהוא אוהב אותי רק בגלל שאני עובר לו שלבים בספיידרמן. זה ממש חימם לי את הלב באותו רגע, אתם יודעים? אתם לא יודעים, נכון? נכון. כי לכם אף פעם לא אמרו שמנצלים אתכם בשביל ספיידרמן. חבורה של עכברושים. שכמותך, יונו. צהריים שח, ערב בנגן, אני דדקרין. די להמציא שירים, לא מספיק המצאתי את הקיום שלך, עכשיו אתה ממציא לי עוד דברים. אולי תשתוק את הפה, כמו שאתה מטאטה. אולי תסתום את הפה, כמו שעושה מטאטה. זה לא חרוס טוב, מה לעשות? מה? אני לא מאמין, מה קרה כאן עכשיו?
למה אין זה לי כל כך שמץ. גרוע? טוב, עוד משחק. תגיד לי מה, אתה דפוק? למה אני שואל את עצמי? ברור שכן. טוב, אני אשים דיינמייק. לא. אתה שם עכשיו את הסקין הכי גרוע שלך. יופי, שמת את דיינמייק. אז שמתי את הסקין הכי גרוע שלו. תקשיבו, חבר'ה, אני פונה ללב שלכם, כל מי שיש לו סוכן חשאי או רוצח או מחבל במשפחה, תגידו לו להגיע לברחוב 99. די. די, אני אמחוק את הסרטון הזה. במוצקן! ומי שיש לו מחבל או משהו, שלא ילך אתה לא טוב בפאנצ'ים, אני רואה. אני טוב. אני אומר, תתחיל לעשות לייבים גדולים. לייבים של צופה 1 או 2. תקשיב, אנחנו 10 דקות על סרטון אחד שרק עבר... מי רוצה הגרלה על אביחי? 0 סבים מקבלים אותו. אבל אנחנו יותר מי רוצה הגרלה? אנחנו 7 סאבים. אח שלי אומר אם אנחנו מגיעים ל6 סבים, אתם מקבלים את הערוץ של אביחי ואת אביחי, ואל תדאגו, אני אשלם לכם טונות. אבל אנחנו יותר ב2 סאבים, אנחנו 7. מה אכפת לי? אם נעלה, אז לא. נראה לכם... רק בשביל שתיקחו את הערוץ של אביחי אני אשלם לכם, לא בשביל אביחי. הערוץ שלו זה בונוס, פיצוי על זה ששרנו לכם את שארית חייכם איתו. אביחי, אם אתה מת עכשיו, אתה בן אדם הכי לוזר בברול סטארס. ואם אתה מת, אתה גם. הנה, לא מתתי, אתה רואה שאני לא מת? אתם מתתם, אני לא מתתי פעם אתה אחת. עדיין הכי גרוע בברול סטארס. אני לא מתתי פעם אחת, לא יודע מה איתכם. אתה מתת יותר מ30 פעם. אחד מת, רואה? רואה, זה טוב אני. בשקל אתה. ואתה משלם לי שקל. נראה כן? לך בחלומות שלך. יאללה, מה המודה שעמום הבא? עכשיו אנחנו אם היינו עושים את זה בלייב היה יותר קל. בלייב אני אולי אעשה בחופש. אני עדיין לא הבנתי מי אתה חושב שאתה חושב שאנשים צופים בך. הכי צפיות שלך זה 5, וזה גם כי אבא שלך צפה בך 4 פעמים ואתה צפית פעם אחת. ורק אומר, יש לאח שלי סרטון שהוא הגיע ל65 לייקים. איזה סרטון שהוא מצלם אותו, מוכר אותך? לא, שהוא מראה מה הולך להיות הסופר טעינה החדש. הוא יודע מה הוא יהיה. המקסימום שהוא יודע זה שיש סופר טעינה חדש. הולך להיות. גם ברול סטארס תעשו תמונה. רק שהוא לא מבין של מי זה הסופר טעינה. תגיד לאח שלך שהוא לא מבין כלום מהחיים שלו חוץ מאת עצמו. וגם את זה לפעמים הוא לא מבין. לפעמים אתה גם לא מבין. אתה צריך כלי מוח בשביל להבין שיש לך מוח, ילד. אבל יש לי מוח, אני יודע. רק טיפונת. אבל אתה צריך להבין את זה. ולlet's go, אנחנו ב10, אני מארגן על פוקו. אין להם סיכוי. let's go. עשיתי כאן הכל כמובן.
טוב, נעשה עכשיו שוד. יואו, אני הכי חיכיתי לנוקאוט, ואתה ככה מוריד לי את הביטחון? טוב, נעשה טוב, אתה נוקאוט. מוריד לי את הביטחון לא, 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 לא! רצית נוקאוט. חדר המתים. אתה לא שם? אוף. תקשיבו, אני לא מבין מה הוא אומר הבן אדם. איזה בן אדם? אתה או אח שלי? כי זה באמת אי אפשר להתמודד. אתה. שיט, שכחתי לשים את אנג'לו למוד הזה. בכלל לא ראיתי את המפה, מה חשבת? אפשר לראות את המפה. אני יודע, אבל לא ראיתי, שכחתי. למה אני לא מופתע? אוי, די, הם מכסחים לנו את הוורידים. טוב, לך יש וריד? כן, חקת אותי. טוב, תקשיב. אני שומר כאן. אל תדאגו. אני והרובו שלי שומרים. על מה, עליך? לא, שומרים על הכספת. נו, תלך לכספת. אני לא מנדי. נו, אני יודע שאתה לא מנדי, אתה בואו. אני משחק עם אביחי. אביחי, מה? אביחי, תגיד שלום. שלום. אני יודע בדיוק מה אני הולך לעשות איתך. ממחר, אתה חוזר מהתלמוד, אתה מתקלח לפני שאתה מדליק את המסך. הרבה לפני. כי אי אפשר איתך, אחרי שאתה מדליק את המסך אתה כבר לא עוזר לו. לא, פעם באמת אני עם אביחי. אבל ממש... יאללה, פורצים איתם. תגיד, איך אני אפרוץ אותם? קדימה. אוי, לא, יש לנו כמה שניות. קדימה, מהר. תפרצו אותם כבר. מה זה? יש! ניצחנו! ניצחנו! יואו! הסופרטינה שלי! עשיתי סופרטינה וזה פשוט כיסח להם את הכספת. וואטה! תראה איזה עוד אחד אני עולה ל-16. טוב, יאללה. בוא נעשה... רגע, כמה גביעים אתה? 3,658. שירה כמעט תוקפת אותך, היא ב-3,400 ומשהו. תירגע, התחלתי רק לפני 15 יום. והיא התחילה מלפני 2 יואו. אני רואה שהיא משיגה גביע אחד כל יום ויורדת 3 כל לילה. היא כבר חודש, היא כבר שנה וחצי לא שיחקה, מה חשבת? אז חצי שנה עם זה. טוב, אני נראה לי שהיא משיגה גביע אחד כל יום והיא לא שיחקה 3,000 יום. 3,000 יום זה מתי שאתה נולדת. לא, 3,000 יום כן. זה... אם היה 3,000 8 יום... שנה. זה 8 שנים. לא יודע, אין לי כוח לחשב את זה. אבל יש. אוקיי, אז תחשב. חישבתי אל מטומטם. שומע? אני חושב שזה... מה? איך זה לא פגע בו? לא, אתה דיינמייק. כן.
איזה גרוע, כל הכבוד. בואנה, יא ילד אפס. יאללה. יאללה, יאללה. צ'וקומוקומוקו בידיים, צ'וקומוקומוקו בידיים, צ'וקומוקומוקו, 1, 2, 3, בננה על הראש. אז אם נגיד אני 240, אז אני אהיה 240. אני נקי אורל. זה ממש. סחטן. יאללה, משחק אחרון וזהו. התחילו אחת כך 5 דקות. שום דבר לא... אנחנו לא מצליחים. תמר, אני רק מעיר הערה קטנה. לא, אנחנו לא מפסידים. ילד מעצבן. אורלי, מה עם לא, אורלי, מה עם הבובה? תצבע עוד פעם. מה לצבוע עוד פעם? אתה צריך לצבוע עוד פעם. פעם אחת אתה עושה משהו. טוב, לא. יודע מה, אני אעשה לך הצעת רולר? שים את סקוויק. למה שאני אשים סקוויק? כי הוא הכי טוב בעולם לנוקאוט. מה לא פייפר הכי טובה? תטפל ושים את סקוויק! שמתי פייפר. אני מציע לך להיזהר. למה? שים רדי יחוש ביצות. קקי בביצה, שווה לי מריצה. קוסקוס. תגיד, כמה זמן הסרטון? 26 דקות ועכשיו 27. שכאילו, זה לקח... אני מאמין שאף אחד לא יצפה בזה חוץ ממך. מה, אני גם לא צופה בזה. לא, אתה נותן רק צפיות. אני רק בודק את התגובות. איזה תגובות, ימניאק, למה אין לך שום דבר טוב בתוכן? אני כל הזמן בודק ואין כלום. נו, בדיוק. כבר... למה שמישהו... הדבר היחיד שמישהו יגיב לך זה תגובה רעה. וגם את זה בקושי רוצים להגיב. כמה חודשים לא העליתי. כאילו... כמה חודשים גם לא בדקתי. לא, כמה חודשים. מה אכפת לי? סרג'ה זה טוב דווקא. בואנה, הוא טוב. סרג'! הוא ידע שהגעת את אמא שלך. אין לו סיכוי, כי אם הוא נכנס... סרג'ה זה כן. אימנת? let's go, סרג'ה. אוף, אני שונא שכל הזמן שסרג'ה עושה למשל אותו רמה מקסימלית באחד הראונדים, אז בראונד האחר הוא כבר רמה רגילה. זה מעצבן. עוד אחד מת, רואים? רואה איזה טוב אני. 28 דקות, זה לא כזה הרבה. זה יותר מדי, זה חצי לייב כבר. זהו, סיימנו את הכל. בוא לא, בוא נעשה עוד. בוא נעשה את הנוקאוטים האלה של ממציאים מפה. אבל אמרת אם יתקיים לנו זמן, וכבר מזמן לא נשאר לנו זמן. נשאר לנו עוד הרבה זמן. שים את הנוקאוט, לא את התפוס יהלומים. אני אשים את כל את... למה? גם ככה נפסיד. נכון, אני אשים את כל את... אחרי המשחק הזה אני צריך להתקלח, ילד. טוב. לא, בזמן הזה לא נספיק כלום. אל תדאגי. 9 ילד חמוד תלי, אתה צריך... נכון, יש לך חופש בחרשית. איך יש לי חופש? יש לך חופש מחר. לא, אין לי. מחר יש לי בית ספר כרגיל. אמרתי לך. הוא אמר שיש לו חופש. אבל לא, אתה מתווכח איתי, דיברתי עם אמא שלך, בית ספר כרגיל, אמרתי לך דיברתי. לא, אבל הוא אמר לי. אבל אני ואתה מתווכחים איתי מחר בית ספר רגיל. שתת ואתה.
ביררתי היום. היה לך חופש פורים? בבית ספר שלך היה חופש פורים? מחר אין אף חופש. הפסדנו 30 דקות, יאללה. ויאללה ביי.